כואבת לי הבטן, הגוף שלי מגיב רגשית לאירוע חיצוני. סיפור. סיפור. לא משנה אם זה, אם הסיפור אכלתי משהו, או הגוף הגיב רגשית לאירוע. אין סיפור או לא אחד עם כלום. סיפור רק, סיפור דמיוני. אז פשוט להתבונן. הגוף שלי כרגע כואבת לי הבטן? כן, רק אם את רצינית, את תשאלי שאלות שהן לא נוחות, שאלן חדלות להטריד הכרה נבונה, וזה מי אני בכלל בלי הסיפור. בלי הסיפור. מי אני ברגע הזה בלי הסיפור הזה. לא, גם בלי הכאב? לא, בלי הסיפור. אנחנו מסתכלים על הסיפור. מתפתח מי. הוא כבר הופיע. אם אני לא אשאל שאלה סביבו, מה יקרה? אני אאמין שזה אמיתי, מתוך הרגל. הוא מתחיל, בהתחלה מה שאמרת, הוא מתחיל בזה שיש עליות וירידות. ואז הוא הולך לרצון, כאילו כמה הרצון רציני, ובכל עניין של עליות וירידות זה לדעת בעלייה כשאתה בעלייה, וכשאתה בירידה לדעת שאתה בירידה. להסתכל על זה מהצד. לדעת שיש משהו שהוא... זה השואל לא שואל אותו. הוא אומר את זה. אני לא רואה שיש עלייה וירידה. איזה עלייה ואיזה ירידה. התנגדויות. התנגדויות זה מצב של אני מתכוון לנקודות שהוא אומר בהם שהוא מודד את ה... הוא לא מודד, כאילו שהוא בוחן את הרצינות. הוא אומר שיש, שזה נבחן ברצינות של אותו אחד. והרצינות להמשיך הלאה, יכולת כאילו גם ב... ביכולת כאילו להידבק לחיפוש ולשחרור ולחופש, גם ברגעים שזה מתעורר ספק כאילו, או שיש איזה משהו שמעכב, שהוא התנגדות כאילו, שרק לדעת באותו רגע שזה זה. כן. לגבי ספק, התרופה הכי טובה לספק זה להטיל ספק לגבי הספק. אין תרופה יותר טובה מזה. איך אני מטיל ספק לגבי הספק? אני שואל שאלות, חוקר, לגבי הספק הזה, אם הוא אמיתי. אם בכלל למי שאני יש ספק. זה בהנחה שיש כבר לפחות התגלות של עצמי. אפילו אם היא באותו רגע לא זוהרת, לפחות יש בה, יש ידיעה שעצמי לא זז. לא יכול שיש לו ספק, לא יכול להיות שיש לו ספק, לא משתנה. אז לגבי עליות וירידות, אני רואה רק שזה מחשבה שמופיעה ונעלמת. או מחשבות שמופיעות ונעלמות. אין עליות וירידות. יש רק רעיונות שלא נחקרים ולא נראים כרעיונות דמיוניים. כי אפילו הרעיון זה אני בנסיגה, אם אני אשאל בכלל, האם הרעיון הזה הוא אמיתי, אני אשאל, אני בנסיגה, זה שחושב את זה, זה אני, ובלי מחשבה מי אני. בעצם זה משהו אינסופי, החקירה של המחשבות, או שיש חקיר. איזה שלב שאתה אומר,
אין... שאתה חש. חקירה אם זה שאלה, אם מופיעה ונעלמת, יש לה התחלה ויש לה סוף. כן, אבל אני אומרת שזה בעצם, כמו שאני מבינה את זה, זה משהו שהוא אינסופי. אני עושה את הצורה הזאת של אינסוף. אינסופי זה רק מי שאת. אנחנו לא מפסיקים לחקור, לזה אני מתכוונת. גם אם אני ששם נגלה והוא זוהר, האם בשלב הזה שכבר יש שהוא זוהר, שאתה מבחין בזוהר, מפסיקה החקירה? המנטלית פתוח. מפסיקה? בטח. זה לעורר תנועה. כשאת חובה שאת לא זזה. אבל התנועות מתעוררות מעצמן. רק יש התעוררות לעצמך, זה הנקודה שאתה חווה שהמודעות שזה אתה, היא שונה לחלוטין מהמחשבה שהיא תנועה. זה שמופיע תנועה, זה לא נוגע בך. רק ברגע שיש בלבול ושכחה ואתה חושב שאתה זה, אתה התנועה, אתה מזוהה עם המחשבה, עם התנועה עצמה, וזה שחושב אותה, ושהתנועה היא שלך, זה כבר בורות, שכחה. אז